שלום לכם ולכן, אני אלינה ואני נמצאת כאן עם אתל, אחת מהפיינליסטיות שלנו לתחרות וולבו V-Sounds. ומה קורה אחות שאני מרגישה ב-LA בכלל כשאני נמצאת לידך? מה נשמע סופרסטאר? Waiting for those answers, but you had nothing and nothing. בואי תספרי לי על הסינגל הראשון שלך. טוב, אז בעצם זה סינגל ראשון שלי מהפרויקט סולו. הפקתי אותו לבד, ביימתי, כל ההפקה וכל הארט של הקליפ זה DIY, עם צלם מרוסיה שצילם אותו, יבגני ביסטרוב. ובעצם זה הייתה הפקה מאוד מאתגרת. היו לי הרבה רעיונות מטורפים בראש, והמון דברים שקשורים לאופנה שרציתי להביא לידי ביטוי, שזה דברים שאני אוהבת, וכמובן דברים שהשתלבו עם השיר ויביאו לידי ביטוי את כל, את כל הרעיון של השיר. וזה הייתה חוויה מאוד כיפית. כשאני שמעתי את השיר וראיתי את הקליפ לפני שידעתי שאנחנו בכלל מגיעים